שלום לכולם. בדקות הקרובות אדגים כיצד ניתן לעשות שימוש במטלאב על מנת לפתח מודלים בתחום לימוד המכונה. לימוד מכונה היא תחום העוסק בפיתוח אלגוריתמים המאפשרים למחשב ללמוד מתוך דוגמאות או מתוך מידע היסטורי, ולמעשה מאפשר לחזות תוצאות עתידיות. אלגוריתמים ללימוד מכונה משמשים ביישומים כגון עיבוד וידאו ותמונה, עיבוד טקסט, זיהוי דיבור ואף בפרסום ובמערכות המלצה. לצורך הדגמת לימוד מכונה בסביבת מטלאב, אעשה שימוש בקובץ מידע אשר הורדתי מאתר ה-Wisconsin Diagnostic Breast Cancer או WDBC, והוא זמין בקישור בתחתית השקופית. קובץ מידע זה מכיל מידע נומרי של 562 דגימות של תאים, ועבור כל דגימה מכיל מידע ייחודי כמו רדיוס, היקף, שטח, חלקות, סימטריה וכו', וכן מידע לגבי הנבדקת עצמה, למשל תעודת זהות, וכן תוצאה של האם הבדיקה היא שפירה, שמתויגת באות B, או שנמצא איזשהו גורם סרטני חשוד, אשר מתויג באות M. לצורך שימוש בקובץ נתונים זה, אתן אותו ראשית לתוך סביבת מטלאב. זאת על ידי שימוש ב-Import Data Tool. כלי גרפי זה מאפשר לנו לראות את הנתונים הקיימים בתוך הקובץ בצורה ראשונית, למשל לראות את שהוא בנוי מאוסף של עמודות, ומספרים, ולטעון אותו לתוך סביבת מטלאב בפורמט של טבלה. לאחר סיום פעולת הטעינה, ניתן לראות את כל קובץ המידע ולמעשה להתחיל כבר לעבוד איתו. על מנת לפתח מודל מתמטי שיאפשר חיזוי תוצאות הסריקה, אשתמש באפ מתוך ספריית האפס, בשם Classification Learner. בעיה זו היא בעיית סיווג, ולכן אנו קוראים לה קלסיפיקציה. אפתח סוגריים ואציין שניתן לעבוד בסביבת מטלאב גם לצורך פתרון בעיות מסוג רגרסיה וקלסטרינג, אך נשאיר זאת לפעם אחרת. בתוך האפ, אבחר את מאגר הנתונים שטענו לתוך הסביבה, ואגדיר את העמודה הראשונה בתור תוצאות הסיווג האפשריות, ושאר העמודות בתור הגורמים השונים התורמים לסיווג. אבחן את אופן הלימוד והווריפיקציה של המידע, מתוך מספר האפשרויות אני בוחר באפשרות של שימוש ב-75% מהמידע לטובת אימון ולימוד המערכת, ו-25% הנותרים לטובת וריפיקציה, כלומר בכדי לוודא שהמודל שמאומן הוא אכן בעל איכות טובה. השלב הבא הוא בחירת המודל המתמטי. קיים מספר רחב של מודלים אפשריים לבעיה זו, ואני אבחר בלינאר SVM, שהוא די מתאים לפתרון בעיות מסוג זה. לחץ על הכפתור טריין, וכעת מטלאב מאמן את המודל המתמטי על המידע שהזנתי. ולבסוף נותן לו גם את ציון האימון, במקרה הזה 96.5%, כלומר מהי כמות המידע שהצלחתי לחזות בצורה מתאימה. עם סיום האימון, ניתן גם לפתוח מספר גרפים בכדי להבין יותר לעומק את תוצאות הלימוד. למשל, ב-Confusion Matrix ניתן לראות כיצד סוג מסוים של מידע סווג. למשל, כמה מתוך הנתונים שהיו באמת מסווגים בתור B, סווגו למשל בתור M, וכמה מהם סווגו בתור B בצורה נכונה. במידה והיינו מוצאים שתוצאות הסיווג אינן תואמות או אינן מספיק מתאימות לסוג הנתונים שלנו, יכול להיות שהיינו רוצים לתת משקל גבוה יותר לשגיאות מסוג מסוים. כלומר, להעניש בחומרה גבוהה יותר היא זיהוי נכון. זאת נוכל לעשות על ידי שימוש במשקלות מתאימות. את המודל שלימדנו לייצר לתוך סביבת מטלאב, לצורך שיתוף עם אנשים נוספים, על מנת לשתף באתר פנימי, או לייצר איזשהו שירות לכלל הקהילה המדעית. ניתן כמובן גם לייצר קוד, בכדי שנוכל לשחזר את כל הפעולות שביצענו עד עתה, בצורה של סקריפט. בדוגמה שהצגתי, כיצד ניתן לטעון בצורה מהירה ונוחה קבצי מידע שונים, כיצד ניתן להשתמש בכלים גרפיים מובנים בסביבת מטלאב לצורך פתרון בעיית הסיווג ולצורך ניתוח התוצאות. ראינו כיצד ניתן לעבור בצורה פשוטה בין מסווגים שונים, ולבסוף את תוצאות המודל שאימנו ניתן לייצא מחוץ לסביבת מטלאב לטובת קוד או לטובת אפליקציה. יש עוד הרבה שהייתי רוצה להציג כאן, כמו איך ניתן לטעון מידע מסוגים שונים, כמו תמונה, קולות, מידע מחיישונים וכדומה, איך ניתן לבצע עיבוד ראשוני למידע על מנת להוריד כל מיני אאוטליירים ותוצאות לא נכונות, כיצד ניתן לאמן מודלים מסוגים שונים, ולבסוף כיצד ניתן לשתף את התוצאות.
מעבר לכך, הייתי רוצה גם לספר לכם על מספר לקוחות שלנו אשר עובדים בסביבה, בשיטה הזאת, כמו חברת ננית. אז אני מזמין אתכם לסמינר שאנו עושים בתחום לימוד המכונה. סמינר זה הוא פתוח וחופשי לקהל הרחב, והוא יערך בהרצליה וחיפה. אתם מוזמנים להגיע וללמוד כמובן. ותחשבו שאם בחמש דקות למדנו כל כך הרבה, תחשבו כמה תוכלו להפיק מחצי יום. נתראה.